תמיד השארתי פתח לתקווה, אפילו כשקפתה האהבה. חלמתי על ימים יותר יפים, אפילו בלילות שינה טרופים. לא פעם זה קשה, אבל הרוב מילה טובה. מיד עושה לי טוב, רק מילה טובה, או שתיים לא יותר מזה. לה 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 לה, לה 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 לה, לה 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 לה. אפילו בשלב הכי כבד. דליה סינן ודודי, נציגי מקהלת משרד הביטחון. ראשי אגפים, נציגת ועד העובדים, יש פה? יש כמה. נציגי ועד העובדים, אורחים נכבדים, למה אתה מצחצח? משפחה יקרה, עובדי משרד הביטחון. לפני כמה שנים, אחד העובדים, מנהל במשרד, לא אזכיר שמות, עזב את תפקידו ומנהל חדש בא במקומו. עם סיום החפיפה נותן המנהל העוזב למחליף שלו 3 מכתבים ממוספרים, ואומר לו,